השפיר שלי, חמי, השם שלו היה רב אהרן רוטמן זצ"ל, הוא היה מונקאצ'ה חסיד, והוא קודם ים הקודש היה שמח עד לשמיים. הוא לא יכול, מתי יבוא ים הקודש? היה לו כל כך שמחה! בראש השנה, ים הקודש, שמחה! אלו, אני לדידי ודידי לי, אין מקום, זה ממש גן עדן. בפרט לדורנו צריכים להעריך כמה שמחה יש לנו, ואנו בטוחים שיעקב בסדר גמור בעזרת השם, שנה טובה, וכל מה שאתה ממלא את המוח שלך עם מחשבות חיוביות על השנה העתיד לבוא, ככה יהיה ממש! ביטחון, עכשיו הזמן זה טור שולחן אורך, שזמן של ביטחון, ואתה בוטח, אז השם יעזור אותך. השם מרגיש כל כך קורבה לכולנו, אוהב אותנו. עד אין שיר, וצריך לחזור על זה כל יום, ערב הבוקר בצהריים. מעל עבודת אלו, לא אמר בפה מעלי, בורי עולם, אתה אוהב אותנו כל כך, אין לו שייר. לומר את זה, כל מה שאתה מדבר ככה, ככה נעשי נבלע בדמיו, ונעשה באמת כן. כי אם אתה מרגיש כן, ככה יהיה, או אם אתה עובד על זה, אפילו אתה לא מרגיש כן, עבודה שווה יותר הרבה מכל ההרגשות. אומרים, יש לך הרגש? נו, תשב זיינקים, הרגש, הרגש. יש לי הרגש, לא הרגש. עושים מה שיכולים, אבל שם הקודש אמר, הצל שמי, שעושה בלי הרגש, הזכות שלו הרבה יותר ממי שיש לו הרגש. עושים, אני עובד השם, גמרנו, אם נצליח, אני לא, אני מקווה שאני עושה מה שהשם רוצה ממני, וזה כבר הרבה מאוד בשמיים, כמה נחת רוח. יש גמרא, תזיין המנהל בראש השנה, גמרא אומרת ש... מי שתוקע השופר מעלו לבקוסוב כאילו עושה עקדת יצחק. אז ככה המאירי אומר משהו שואב, משהו מעריך מה שיצחק עשה, זה כבר נחשב מחשבה למעשה. כמעשה. אתה מעריך את, וגם המפרשים אומרים, אברהם ויצחק ביחד. הזכות של אברהם וגם הזכות של יצחק. כי מדי, יש דיוק בגמרא, לשון של יצחק בן אברהם, ככה כתוב שם. נוירב היום שיש לך סחוסים גדולים, אתה לא עושה כלום. אתה שומע שפע כאילו הכרת את יצחק נוירב היום. כמה בורא עולם אוהב אותנו. תלך ככה כל היום, ובפרט כשיש בעיות. ואף על פי כן אתה מדבר כל כך חיובי, זה ממש כנין. זה בזכיר זה, אתה זכר לדין, זכר לעולם הבא. ואל תתבהל משום בעיות, כי הכל יכול ניסים, זה כתוב בטור. ביתכם בניסים, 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 דווקא בניסים. המלבם אומר בספר מלאכים, הוא אומר, למה יצאנו ממצרים על ידי ניסים? כדי שנדע שכל יהודי הוא נס. כל החיים שלו נס, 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 נס. ככה צריך לחשוב תמיד. הכל ניסים, ניסים, וכל מה שאתה חושב ככה, ככה תזכה. אבל צריכים, גם אתה לא, אתה לא מרגיש כלום. אבל לדבר, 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 זה כבר פועל, למדתי כי הבא, לדבר. לדבר, אני בוטה בניסים. לדבר כל יום, השנה שבא עלינו לטוב, יהיה הכי טוב. בכל פעם שאתה מדבר עם מישהו, תגיד לו, הכתיב הכתיב הטוב, ותאמין בזה, וכל המבורך מתבורך, ותשמע הרבה ברכות מאחרים, הברכה זה מציאות, ברכה לא צחוק, לקבל הרבה וליתן הרבה, וליתן, ותגיד לבורי עולם, כמה אתה מאושר בורי עולם, שיש לך כלל ישראל צדיקים, בכל העולם,
כמה אתה מאושר בורי עולם, שיש לך צדיקים כאלו, ואתה מדבר ככה, זה מעורר רחמים גדולים, שיהודי מדבר ככה. תמיד צריכים לדבר, בורי עולם אוהב את זה. לא לתונן, לא לתונן, לא ביקרת, לא לדקטי, אם אחרים עושים דבר לא כל כך טוב, נו. תהיה מבטר על אחרים וגם על עצמך. רב שלמה פרייפלד זצ"ל, הוא היה תלמיד מובהק של רב הוטנר זצ"ל, והוא אמר לי, צריך להיות טוב עם עצמו, לא להיות כל כך רציני, ועל אחרים ולא על עצמו. בוודאי צריך להיות יהודי, צריך לעשות מה שצריכים לעשות, אבל הבן אדם מבקר יותר מדי, זה לא טוב. ומתי קשה לך לפרוש מלהיות מבקר תמידי? נו, אז גם אתה תזכר. הכל זוכים, הבן אדם צריך להיות חיובי בקצה, קצה חיובי, הכל טוב. מה שאני רוצה להשתפר זה כבר הרבה מאוד. מה שאני רוצה להשתפר. ותגיד לבורי עולם, בורי עולם, כמה טוב אתה שאני חי כל כך שנים, הכל בסדר. אם אתה אומר כל היום אני שמח על אבא שלי, שיהיה לי כל כך שנים, כל כך נשימות, הכל נשימת על כך, כל כך אוכל בבטן, כל כך גמרא, כל כך רצונות להיות בן אדם טוב, אפילו אני לא כל כך טוב, אבל הרצונות הם יהלומים. הרצון לא צחוק, שאתה רוצה משהו להיות יותר טוב, נוירה והיום הזכות הזה. יש סיפור על יהודי שהיה כמעט על ארץ דווי, הוא היה כמעט מת, ופתאום היה דבר נוירה קרה לו, כמעט אכלו חי, היה כל מיני כוחות ומהלכים רעים, ופתאום נשתפר הכל. והם גילו לו מן השמיים שהבן אדם הזה היה לומד מוסר ורצה לעשות תשובה ולא קרה כלום, ובגלל זה היה לו פחד מהבריאה הזה. אבל כיוון שרצה לעשות תשובה, בגלל זה נעלם כל הבעיה. הרצון הציל אותו. נוירה והיום. כמה בורי עולם אוהב אותנו, כמה אנו מאושרים להיות כדוד המלך. הזמן הזה את רצון דוד מלכנו, הוא הרי תשובה ליחיד, הוא הרב שלנו בתשובה. דוד המלך הוא נעשה בת יפת תואר, הרבה מאות ילדים היו לו מיפת תואר, מה פה? הוא היה מלך חסיד, צדיק יסוד עולם, יש לו יצרה כזה, הגויוס. אבל אני חושב שהוא עשה זה בשבילנו, שלא נתייאשו. כי הוא היה אומר, אפילו חרב חד המנחת על סבור של אדם, היתייאש עצמי נמח עם דובר אמר את זה. כי הוא רצה להודד, הוא המלך, הרמב״ם, המלך הוא הלב של כל ישראל, רוצה להודד אותנו. ומילא הוא עשה חטא של בת שבע, רק להודד אותנו, שיכולים לעשות תשובה אפילו דבר כזה. ועדיין הוא חסיד, הוא צדיק יסוד עולם, דוד המלך. אל תעשה משהו לא בסדר, זה לא כדאי. אבל אם עשיתם כבר מיד, אף על פי כן השם אוהב אותך. ודוד רוצה לחזק אותנו. בגלל זה, דוד השם אוהדי בסוף, קווי לשם חזק, מימי סיבר, איקי חיזוק, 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 חיזוק. בברסלב היו אומרים, כל המעלה של רב נחמן מברסלב, החיזוק שהיה לו. והמעלה של שם הקודש, עוד יותר חיזוק. ולמה האריזל היה יותר טוב? יותר מימי, כי יותר חיזוק, ברשבי, יותר חיזק, הכל תלוי בחיזוק. אדם צריך לחזק את עצמו כל יום, לקח עיפרון ולכתוב כל המעלות שלו, ולא להתפעל מהעבירות, רק לרכז על המעלות,
לעשות דברים חיובים, לזכות את הרבים, ללמוד תורה, מה שתוכל לעשות, ולהעריך את זה. היצר אמר, זה לא יהיה טוב, היה עדיף אם עשיתם זה, עדיף אם זה, לא! מה שאתה עשית, אתה פוסק, זה היה הכי טוב, גמרנו. גם זו לטוב, אתה פוסק על כל המעשים שלך, ואם אתה מעריך את מה שאתה עושה, תקבל הרבה שכר מזה. אל תשמע ליצר, שאומר, לא עשיתי טוב, אני מתחרט, רשעים מלאים חרטות. לא חרטה, לא, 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 לא. אבל שיעבורות, אוי, קצת חרטה צריך להיות, זה משהו אחר. אבל יש אנשים שמלאים מהחרטות כל היום. חרטה מזה, מזה, זה לא מהלך. צריך להיות שמח. בחלקי ברוך לי את הגרא אומר בשם חזל. להיות שמח כל הזמן. לא תשמע ליצר, אתה כן צדיק, אתה כן גדול. והשם יעזור שיהיה לנו בקורא קציבה וחתימה, סייבה, בסייב ספרן של צדיקים גמורים.